שובו אליי ואשובה אליכם. מסר מעולם האמת, מאישה צדיקה וממרים הנביאה, שהתגלו לרבנית חשובה, אור לבית בניסן תשפ"א. אנו נשמות עם ישראל המגולגלות בכם. באנו להודיעכם על המצב הנוכחי השורר סביבכם. דעו לכם עם יקר וקדוש, הגעתם לשלב הגאולה. אך דעו, כי לא בקלות ניתנת המתנה. עליכם לעבור כברת דרך על מנת שתהיה באחישנה. למעלה בשמיים הקרוז כבר מוכן. צפויה מלחמה מאוד קשה בתקופה הקרובה. הזמן הוא לא זמן שניתן לשיעור. אך אנו אומרים זאת כברור וכמתנת שמיים, על מנת לעזור בבירור לפני הגאולה. נשמות רבות יעבדו מעל העם. שיטפון רב, צער רב על כל מה שנראה סביבנו. אנשי האמת שבחרו בדרכה של תורה הם אלה שיסכו לראות סביבם ניסים גלויים, ניסים מעל הטבע. רעש חזק עומד להיות בעולם כולו, לא רק רעש האדמה. הרעש הינו רעש שיגיע מן השמיים וגם מן הארץ. רוחות חזקות, אש וגופרית, שלג וברד, רוח וסערה. נמסרו לידכם מפתחות של שער השמחה ושער הילודה, אך לצערנו מונים זאת ממכם. עליכם להבין שכוח הסיטרה שולט בכם. הורדר לגופכם ארס חזק ביותר, על מנת לבלבל אתכם מכל מה שכועז בכם. הבלבול בו אינכם נמצאים הוא בלבול השקר. חוסו על נפשותיכם, חידלו ממעשיכם, חידלו מדעותכם הקשות והרעות. עליכם לפתוח במלך העולם. בקרוב יינתן אות מן השמיים לפני בוא הגאולה. יש שני מחנות בעם. מצד אחד אלו שהולכים עם השקר והתאווה, מצד שני, ותיארתי אתכם מתאומתכם, אלו שמתקדשים. הקשת העגולה שהופיעה לפני זמן מה קשורה לאחד מסימני הגאולה. הסימנים לפני הגאולה כבר החלו. הכל יתחיל לפתע פתאום. רעידות אדמה, אש וגופרית וכוכב יעקב שועות משמיים, וקשור לגאולה. ודווקא בזמן הגאולה נראה מראות מאוד מאוד קשים, ודווקא מהמראות האלה נזעק זעקה קשה וגדולה, כזעקת האיילה. ואז בזעקה הזאת משיח יופיע עם המטה שלו, משיח בענווה ובפשטות שלו ובחוכמה שלו, וכמשה רבנו. יהיו אותות ומופתים שקשורים לגאולה. היאור יהיה עם דם, הברד יהיה כמו כדור גדול, הקרח ימאס, החיות יקפאו למוות, הכל יהיה מלא במים. כל עניין שבעת המינים בתקופת הגאולה לא יחסר לנו כלום, אך בגלל החטאים שלנו לא נראה ברכה, היוקר יאמיר, העת זית ייתן פריו, אבל לא תהיה ברכה. אנשים יביאו ילדים, אך הם יעזבו. הקדוש ברוך הוא נותן עוד זמן להתעורר וחייבים להבין שהגיע הזמן. עם ישראל חייב להבין שהקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו. אם נשמור שתי שבתות מיד נגאלים. לא חייב שכל מה שנמסר במסרים יקרה. הכל תלוי בעם ישראל. ישנה סנגוריה על עם ישראל, אבל היא לא מספיקה כדי להביא את הגאולה ברחמים. מי שרוצה להיגאל זה הזמן. מי שלא רוצה, לא ייגאל. מי שלא ירחם על נפשו לא תהיה לו דרך חזרה. המשיח משוטט כעני ורכוב על חמור בצפת, ואז חוזר להיכל משיח. הוא בוחן אנשים פה במבחן. הוא בוחן אותם בעיקר בעניין גמילות חסד, הוא בודק כמה הם רחמנים, ענבים, ענבים, הגיע הזמן גאולתכם. מראים לי גלגל גדול שמתגלגל כמו גלגל ענק שפשוט מסתובב. החיים של האדם הם כמו גלגל. הכל עובר כל כך מהר, הזמן רץ לפנינו. אנשים חייבים לזכור מאיכן הם באו ולאן הם ילכו. רוב המסרים חוזרים על עצמם על מנת לעורר את עם ישראל לחזור בתשובה שלמה. נשאר לנו עוד זמן קצר להתעורר בתשובה. ותזכרו, כי ביד חזקה ובזרוע נטויה הוציאנו השם ממצרים, שעם ישראל לא ישכח את האותות והמופתים שעשה השם לעם ישראל. עם ישראל צריך להתכופף אל מול השכונה הקדושה. ולהתבטל הקדוש ברוך הוא. מראים לי את השואה הארורה, אך אם אנחנו לא נעשה תשובה, מה שהיה בשואה זה מעט ממה שעומד להיות. מזהירים אותנו
שאנחנו עלולים להגיע לפת לחם, יהיו דברים קשים מאוד. קשה להעביר דין, אבל ככה מבקשים ממני. עם ישראל חייב להתעורר מהשינה, כי הם רדומים מאוד. הקדוש ברוך הוא והשכינה איתנו, רק אנחנו מרגישים ריקנות בנשמה, מרגישים שכבר כלום לא שווה בעולם. העולם השתנה, ועלינו להבין ששקר ירדוף שקר וסגר ירדוף סגר, אבל עלינו להבין שהקדוש ברוך הוא מחכה לזעקה שלנו. כל ההנהגות עומדות להשתנות. אם המשיח לא יתגלה בקרוב חס ושלום, ישלטו בנו ביד קשה. משיח רוצה לצאת ולהילחם, לנקום בזרע עמלק, אך משמיים מחכים שנתעורר בתשובה ונזעק לשמיים. ישמעאל כהן גדול, צדיק גדול, שתפילתו יכולה לקרוע את השמיים, ומבקשים לעסוק בעניין התפילה שלו שיכולה למנוע קטרוגים על עם ישראל. אנחנו לא באים לקטרג, אנחנו אומרים לכם את האמת שתתעוררו. עם ישראל עם חכם ונבון, עם ענב, אך כוח הסיטרה שולט בהם, והם כבר לא בשליטה של הקדושה, אלא של כוח הנחש שחדר לגופם. יתנו להם עוד הרבה מתנות, אבל זה לא ייגמר. הקדוש ברוך הוא זועק לעמו שיחזרו בתשובה שלמה, ויבקשו בכל ליבם, מלכות שמיים, מלכות בית דוד, ובניין בית המקדש. מראים להתקבצות של רבנים סמוך להר הבית, לחשוף את העם, לקרוא לחכמי העם שיקעילו את העם ויעלו לירושלים. ירושלים זו עיר שינסו לכבוש אותה ולעלות אליה. יש חומה כמו של ארמון ודוד המלך בתוכו. דוד המלך עומד בשער הזה של היכל משיח, והוא שומר על המקום הזה שאף אחד לא ייכנס לשם. המקום הזה נראה כמו כלא עם שלשלאות. הראוי להיות משיח בן יוסף ימסור את נפשו של עם ישראל. הוא יעדיף לעזוב בגלל כל הצרות שעם ישראל נמצא בהן. מראים לי קורת גג ומסביבת הליטות, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. כרגע עם ישראל נמצא בבור, עם עקרבים ונחשים, וזה קשור גם ליוסף הצדיק. זה ההרס שמסביבם. אני כביכול בתוך מצרים ורואה את פוטיפר. אלו שנמצאים בסדר העולמי, הם כולם עסקו בכישופים אצל פרעה במצרים, וכעת הם כולם בדור הזה, ההיסטוריה חוזרת על עצמה. אני רואה את 12 השבטים ואת כל מי שיוצא מהגלות לגאולה. מראים לי לצערי גאולה בדין, שרק כמות של 7,000 איש, במידה ועם ישראל לא יתעורר בתשובה שלמה. מראים את השופרות, את ענני הכבוד, יהיו ניסים גדולים למי שיזכה. יש הרבה מלאכים שמסתובבים בינינו, מנסים לעזור לעם ישראל. החיסון שקיבלו זה מעין פרי עץ הדעת. עם ישראל עובר יסורים, יסורי איוב. עם ישראל מסכן כי נלקחה ממנו הדעת. אין דעת תורה, אין דעת שמיים, עיוורים וסומים. מראים לי מכונות כמו בוטים עם מצלמות. כל מיני כלים מוזרים שישלטו פה. אני רואה את מי השתייה באבן השתייה, ומשם יוצאים מים מהכותל. מרים הנביאה יושבת בכותל, והמים האלו שזורמים הם מים מטהרים מנגע הצרעת. מכל המחלות. מראים לי את חורבן בית שני באזור הכותל. למטה יגלו בחפירות דברים שנשארו מחורבן בית שני, ינסו לעשות נזקים. אך ברגע שיגיעו לכותל, הקדוש ברוך הוא לא יישאר בשתיקה, והתחיל להיפרע משונאי ישראל. שובו אליי ואשובה אליכם. מוקדש לעילוי נשמת מרת ג'קלין בת זארי, מרת חנה ז'אן בת תרזה, ומר דוד בן ז'אן חנה.